צהוב כחול זה מסורת למכבי תל אביב, לבן כחול זה מסורת הרצליאנית, אלה הקבוצות על הפרקט, והכדור הראשון הוא כדור יפתח זיו. זו המשימה ההגנתית הראשונה שלו, ואת אונואקו מנסים להחביא על ג'יי כהן. ג'יג'יץ' עם הנקודות הראשונות של מכבי תל אביב, מתחת לסל, והכי מעיף שלשות על בסיס דו-ספרתי, זהו לא אונואקו, אבל אונואקו יודע את המלאכה, גם מבחוץ. קודם זה היה, הייתה איזושהי התאמה לאחר תנועה ראשונית. גם בצד השני שלשה נכנסת לג'יי כהן. שוב ווילבקין, שוב לשלוש, הפעם מטר מחוץ לקשת, הפעם זה בפנים. שני מהלכים באותו מי, ארוני על דורי סער, אתה יודע, בדרך כלל השחקן שעולה פה בחמישייה הוא סנדי כהן, עוד אקס מכבי תל אביב. קופר, הנה פן וליט. איזו יד לפן וליט, מטר וחצי מחוץ לקשת, בלי להסס. בטח מול ג'יי כהן. פן וליט זה שם מחייב, הלו, בכדורסל העולמי. גם ג'יג'יץ' זה שם מחייב במכבי תל אביב. זה מותר? זה אסור, וגם לאבד כדורים כאלה זה לא מומלץ, כי בצד השני זאצ'ביץ' מניח יפה את עליה. אצליה אין יותר עבירות לתת ברבע הזה, ויש עוד שש דקות ו... קצת פחות משש דקות לסיום הרבע. שוב הולכים ליתרון. מרצליה עם 2 מ-2 מחוץ לקשת, מספר 2 זה קופר, נותן לבב שהוא השלשן העיקרי, עוד לא הוציא זריקה, אבל הולך לזצ'ביץ', מסתובב יפה. יכולות התקפיות גבוהות יש לשחקן, ראינו את זה בשני המשחקים ששיחק בארץ, גם בליגות פחות משמעותיות ששיחק בהן בעבר, השאלה היא מה הוא יכול לעשות בהגנה, אם בכלל. ווילבקין. עדיין כחול, עדיין כחול. והנה בב, הוא כהן. יאללה. איזו מסירה של באב דרך הלוח. פה 4,000 איש כבר הרימו את היד לשלשה. בינתיים קופר כל הדרך. גם הוא יודע לחפור את דרכו לתוך הצבע. מהיר האיש, כל כך מהיר, שאבי אבן אומר, אוקיי, יכול להיות שבאמת יש לנו איזושהי בעיה ברגע שנכנס למגרש הפתוח, וישלב עכשיו במקומו את ג'ון די ברטולומיאו, במקום. מזכיר לך גיל, גם במשחק מול חולון, מכבי תל אביב הלכה באופן קיצוני ממש פנימה פעם אחר פעם, וזה לא הספיק כדי לנצח. רומן סורקין מתחת לסל, הרגיל אותנו שככה הוא מסיים. הנה דאוסון. לוקח את סורקין כבר לסל, איזה יופי, דאוסון. בין היתר בשביל המצ'אפ הזה. רוצה שלשה ריינולדס. הייתה לו אחת כזו גם לפני יומיים. כוח בא בזריקה, וזה קורה לארבעה שחקנים שונים ברבע הזה. די ברטולומיאו. הוא את השלשות יודע לקלוע, יודע... הופך את הכדור צהוב אצל יפתח זיו שחזר לעניינים. סוף שעון, הוא חייב לזרוק. ולקלוע. כשאתה לפני שבוע שיכול להגדיר עונה. שאלה טובה. כמה אתה יכול להשאיר חופשי את יפתח זיו? גם מסוף הרבע הראשון וגם בתחילת השני זה הולך לסורקין. איזה יופי, קלויארו! זה לשחק עם הגב לסל של גבוה. על הגארד שנמצא שם בצד, ולכן קופר מצא את עצמו שם, מנסה להתמודד מול שחקן שהוא לא באמת יכול להתמודד מולו. כמה נקודות לקריס באב עד עכשיו? כלום על כלום. בעיה? בעיה גדולה. אולי הבעיה של אהרוני, בצד השני שישיץ' מתחת לסל, ועם אותו פאול של אותו הבאב. דאוסון! פעם בצד ימין, עם יד ימין, אבל זה שהוא מספיק פיזי גם לחטוף מכה וגם להניח שתיים, זה אנחנו יודעים. מרגיש בנוח מול די ברטולומיאו, קצת בורח מהמגע, אבל את היכולות לשים שתיים יש לו, והוא מוריד את ההפרש לאחד ספרת. סוף שעון גם בהתקפה של הכחולים. קופר, יופי לאונואקו, איזה טאץ' לאונואקו. לא פשוט לקחה לקלוט את הכדור הזה באוויר ביד אחת ולהניח. ולא רק התנועה ללא כדור, אלא גם החסימה שלפני כן נתן אונואקו, יפה. לפני כן החסימה של אונואקו נתן לקופר. אייטם על המשבר של ריאל מדריד בתקופה האחרונה, כתבתו של דני בורושבסקי. ונועה פופינגר, שראיינה את דני אבדיה בינתיים, אתה אמרת מה זה, והרוני צורח מה זה. אמרו לי הטבעות, אבל נראה לי שזה צריך יותר להבריק את הדברים השקופים. את הלוחות, כן. הנה קופר. באב, תראה את השחרור הזה, תראה את השחרור הזה של קריס באב. שתי דקות וחצי לסיום המחצית הראשונה. מכבי תל אביב מחפשת נקודות עם ווילבקין, לשלוש עדיף. לשלוש זה נכנס. סקוטי ווילבקין. מבקש את זצ'ביץ' לפיק אנד רול הגבוה, לא משתמש בו כל כך. פן וליט, מקפיץ את האיש שלו, באב, פנוי. אוקיי, מישהו הגיע, מישהו התחמם, מישהו צולף. איזה
הסיטואציה? זה מייקון חזר לזה, חזר לשחק כדורסל? וויל ביקין על יד אחת, על רגל אחת. איזה סל ענק. 40 שניות לסוף המחצית הזאת. קופר. עם החדירה קופר, איזה יופי, יד ארוכה. מוריד את ההפרש לחמש. שבע שניות, שש שניות. מרים שלשה, צולף. לא צריך תרגיל ולא שום דבר. והמחצית הראשונה מסתיימת לה. ולתת לה את האפשרות לחזור, מדבר גם אבי אבן על להזיז את הכדור יותר טוב בהתקפה. בצד השני אומר אורן ארון על השחקנים שלו, שהם לא מחכים, מבקש לא לתת מבטים פנויים. אוריסר בהתחלה עכשיו זה סנדי כהן, שמתחיל שוב קצת מאוסס. וויל ביקין חייב להרים זריקה בסוף שעון! זאת דרגת קושי. את מכבי תל אביב, אתה יודע, משחק יותר טוב פחות, הוא מגיע ל-50... אוקיי. 50 נקודות בקלילות ב-21 דקות. אני לא זוכר את אבי אבן כל כך כועס. הוא אמר לשחקנים, תראו כמה מהר אני לוקח בזה זמן, ואתם יודעים למה? כי התחלתם את המחצית הזאת, אתם משחקים כמו כלום, אתם נותנים לשחקנים של הרצליה להגיע לסל. השאיר את תומאס על הגב, הוא נועה כה חופשי מאזור קו העונשין, ומראה לנו שאפשר לזרוק מקו העונשין גם לא סבתא. לא, אבל זה מזכיר את המהלך שראינו במחצית הראשונה שהסתיים בצעדים. 3 לחובתו של ז'יז'יץ', אז ריינולדס על הפרקט במקום ז'יז'יץ', וקופר! הוא מוריד את ההפרש לחד פוזשני. אפשר להתחיל, אפשר להיכנס לאווירת חג. עד עכשיו התעסקנו בזוטות. כן, כן. ריינולדס פתאום פנוי! שמת שתיים, למרות ההתנפלות שלנו. אפילו קצת פגע בספייסינג, גם הפעם זה לא הצליח. וויל ביקין, פנימה לריינולדס, פעם שנייה שהעסק הזה עובד טוב ויעיל, ועל כך פסק זמן של אורן אהרוני. יש פה עוד הרבה חומר לימוד שהוא צריך להספיק. סוף שעון, די ברטולומיאו, מרים קצר, אונואקו מעל כולם, אבל זה מגיע לבלייזר! ובלייזר יודע לסיים כמו שכתוב. שוב דאוסון, מחפשים את זצ'ביץ', הכדור הולך לקרביץ חופשי מחוץ לקשת, עושה את ההטייה ואת החדירה ואת הנקודות. כדור עצום, עצום של דאוסון לצד החלש, הסקיפס הזה. נקודות ראשונות לקרביץ, עושה את זה עם יורוסטפ ובסטייל. סורקין נחסם שם על ידי ון פליט פעם ראשונה. פעם שנייה קשה לו, אבל הוא בכל זאת מוצא את הדרך לקרס על. הזדמנות למכבי תל אביב להעלות את ההפרש, יכולה אפילו להגיע לדו ספרתי אם תצליח לקלוע מחוץ לקשת. די ברטולומיאו חושב על העניין הזה, מרים את הזריקה הזאת, זורק ומחטיא, קולע. פיק אנד רול מדומה עם ריינולדס, יש לו את המהלך באופן מושלם. זה בדיוק מה שאמרת, פיק אנד רול. ליפתח זיו. בא ברודף אחריו, ולא מצליח להשיג אותו. רודף לידו. די ברטולומיאו לשלוש. די ברטולומיאו היום בחושר קליעה נהדר. מספיק שחקנים שמסוגלים לטפל בכדור בסדרה, נגיד כמו מכבי תל אביב, או שאולי צריכים עוד מוביל כדור שיוכל לעזור לאחר מכן. 21 הפרש מכבי תל אביב. איזו הצגה ברבע הזה. סנדי כהן מנסה ומצליח למזער. נכין אתכם לכל מה שאתם צריכים לדעת, אבל לפני כן יש פה עדיין את הרצליה. כן, הרצליה צריכה לזרוק בארבע שניות לסל. איזה כדור! קבלו את האסיסט של המחזור שעוד לא התחיל. רוצה את הכדור, אין עוד בצבע, יפתח זיו מגיע בקלות בשביל להניח יפה. אבל ראית את הנעילה הזאת של... מה עושה הרצליה? אולי אם קרביץ מקטינה בעוד שתיים, אולי אם בב מקטינה בעוד שלוש מקטינה. חמישה שחקנים בדאבל פיגרס בצהוב מול שניים כאלה בכחול. וסורקין לשלוש, יש לו! יש לרומן סורקין. ון וליט, פתח את המשחק הזה עם שלשה, מאז נעלם. סנדי כהן מקפל את הקונטיניואשן, וגם הולך לקו העונשין. כשזהות המנצחת כבר מתבהרת לה, בטח אם יהיו פה נקודות נוספות בצהוב, ויש כאן. 20 נקודות, כמעט ולא מחטיא, כמעט ולא מתבלבל. שני כדורים חוזרים, לא איבד אף כדור. קצת איבדו עכשיו, הקבוצה שלו איבדה עכשיו את זצ'ביץ' בתוך הצבע. הפועל ירושלים שתשחק אצלה בבית ביום ראשון מול הפועל חיפה. רומן סורקין, הוא מסביר לכולם, חבר'ה, אם תהיתם מי ה-MVP של המשחק הזה,
אל תדהו. תחשבו פעמיים. זה אני, כי יש לי 22 נקודות. זהו בלייזר. פייד אווי, עוד בלייזר, גם הוא תורם במשחק הזה. משחקים במדריד, שניים כאלה, בסדרת הטובה מחמישה משחקים ברבע הגמר, היורוליג, בהרצליה תמשיך להתרכז במשימתה בליגה.